הדברים שאני הולכת להגיד כאן הם לא מבוססים על שום דבר מלבד הניסיון שלי. הדברים האלה, אני לא מתיימרת לדעת דברים שאני לא. אז כן, אני לא חושבת שקיים דבר כזה עצלנות. אני באמת חושבת שהשאיפה שלנו כבני אדם היא להיות עצמאים בסופו של דבר ולהגשים את המטרות והחלומות שלנו בסופו של דבר. אני באמת לא חושבת שיש בן אדם בעולם הזה שרוצה להיות נטל או מעמסה על מישהו אחר. או לפחות אף אחד מהאנשים שאני פגשתי לא רוצה להיות תלוי באנשים אחרים לשארית חייו. אם ככה, אז איך אני יכולה להסביר את כל האנשים שיושבים בבית וכביכול לא עושים כלום? אנשים שכביכול אין להם בעיה או מוגבלות שמונעת מהם לצאת. אז אני רוצה לדבר רגע מהניסיון שלי בתור בן אדם שהיה כזה, אולי עדיין קצת כזה. כשאני הייתי 2.5 בבית, אני לא עשיתי את זה כי נהניתי. לא עשיתי את זה כי כיף לי. לא עשיתי את זה כי רציתי או כי הייתי עצלנית. למרות שבאותה תקופה אני כן הלקיתי את עצמי וחשבתי שאני בן אדם עצלן. אבל זה לא היה נכון. עשיתי את זה כי זה מה שיכולתי לעשות באותה תקופה. לא באמת הייתה לי אנרגיה ליותר מזה. לא באמת הייתה לי אנרגיה לצאת החוצה ולחיות ולהתמודד עם החיים. הדברים הנפשיים שנאלצתי להתמודד איתם שאבו ממני כל אנרגיה שהייתה לי. ואני חושבת שלכל בן אדם יש כמות אנרגיה מסוימת. זאת אומרת, כל אחד יכול לתפקד עד גבול מסוים. אנחנו לא מכונות שיכולות לתפקד 24/7. לכל אחד יש קצה גבול יכולת. והגבול הזה משתנה מבן אדם לבן אדם. זאת אומרת, שני אנשים יכולים לעשות את אותה פעולה בדיוק, ועדיין אחד מהם יתעייף יותר כי זה צריך ממנו יותר אנרגיה פיזית או נפשית מאשר לבן אדם אחר. וזה אומר שהוא יתעייף כנראה מהר יותר. כי מה שפעולה מסוימת מצריכה מכם פיזית או נפשית, זה לא אומר בהכרח שזה ככה גם אצל מישהו אחר, כנראה לכל העולם. לא אתם ספציפית. אז המצב הנתון של בן אדם בחיים שלו, זאת אומרת אם הוא כועס או שמח או עצוב או בחרדה, כל הדברים האלה משפיעים על התפקוד היומיומי שלו, גם אם הוא לא באמת יודע את זה. גם אם הוא לא רואה את זה, זה עדיין נמצא שם. אני באמת חושבת שיש דברים שהם מתחת לפני השטח שגוזלים מאיתנו אנרגיה, שאנחנו אפילו לא מודעים אליהם, וזה יכול לגזול מאיתנו המון אנרגיה, ולפעמים את כל האנרגיה. ופה אני מגיעה לעניין של הדחקה. הפעולה של הדחקה לדוגמה זה לא משהו שאנחנו תמיד עושים במודע. המוח פשוט עושה את זה בשבילנו עם דברים שאנחנו לא מסוגלים להתמודד ולהכיל אותם כרגע. להדחיק זה משהו שגוזל הרבה אנרגיה. לשמור בפנים זה משהו שגוזל המון אנרגיה. לא לשתף שום דבר זה משהו שבאמת גוזל מאיתנו המון אנרגיה, גם אם אנחנו לא יודעים את זה וגם אם אנחנו לא שמים לב לזה. ובגלל זה שאנחנו מדברים על נושא שפחדנו לדבר עליו או לא היינו מסוגלים לדבר עליו עם מישהו אחר, אחרי הרבה מאוד זמן ששמרנו את זה בבטן, אנחנו מרגישים הקלה. כי הדבר הזה יצא לעולם ואנחנו לא צריכים להתמודד עם זה לבד, ואתה מתמודד איתו. ואז יכול להיות שתהיה תקופה מזעזעת, תקופה שבה אתם נאלצים להתמודד, אבל זאת תקופה. ואחרי התקופה הזאת יש שקט. יש שקט נפשי מאוד נדיר שאי אפשר להסביר אותו. ואחרי ששחררנו את זה ועברנו את זה, יש דבר אחד פחות שמצריך מאיתנו אנרגיה. ואני באמת חושבת שזה תהליך מאוד חשוב של שיקום וריפוי. ואיך זה קשור לכל העניין של העצלנות שהעליתי בהתחלה? זה לא. סתם הקשבתם עכשיו לחפירה ממש ארוכה. סתם, לא באמת. אז מה שאני מנסה להגיד זה שהאנשים העצלנים האלה שיושבים כל היום ולא עושים כלום, הם כנראה לא כל כך עצלנים כמו שאתם חושבים שהם וכמו שהם חושבים שהם. ואני הבנתי את זה כשראיתי שכשיש לי אנרגיה לעשות דברים, אז אני עושה אותם. כשיש לי את היכולת, אני בוחרת לצאת החוצה ואני בוחרת להתמודד. כשיש לי את היכולת, אני רוצה להגשים את השאיפות שלי. הרצון והמצב הטבעי שלי זה לא להישאר בבית, זה לא לרצות להישאר כאן. ואם מישהו מסתגר בבית ולא יוצא, זה לא אומר בהכרח שהוא עצלן, זה אומר שהוא מתמודד עם דברים, כי אני באמת חושבת שהטבע שלנו זה לשאוף ולרצות לגדול ולהציב לעצמנו מטרות. ואם יש מישהו שלא עושה את זה ואין לו אנרגיה, זה לא אומר בהכרח שהוא עצלן, זה כנראה אומר שיש דברים שצריך לטפל בהם. כי באמת, אני באמת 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 מאמינה שאין אף בן אדם בעולם הזה שרוצה, זאת אומרת, שיסתגר מהבית מרצון ולא יעשה שום דבר. כי לכולם יש את השאיפה הזאת לעצמאות, ובגלל זה אני חושבת שכבני אדם, אם יש לנו את היכולת לעשות משהו שאנחנו רוצים, אנחנו נקום ונעשה אותו. אם אין לנו אנרגיה ואין לנו מוטיבציה ואין לנו רצונות מלכתחילה, זה לא כי אנחנו עצלנים, כמו שאמרתי פה מיליון פעם, זה כנראה כי יש משהו שאנחנו צריכים לפתור. אז תזכרו שאם קשה לכם לתפקד כרגע, זה לא אומר שאתם חלשים וזה לא אומר שאתם עצלנים. זהו, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תלחצו לפעמון אם אהבתם את הסרטון הזה.
זהו, דיברתי, חפרתי עכשיו במשך איזה 25 דקות. אתם לא רואים את זה, obviously. זה ארוך. אני סבלתי בלערוך את זה, את החפירה של עצמי. יש לי שן בינה ממש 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 כואבת. אתם כאילו לא מבינים, יו, אתם לא מבינים איזה כאבים זה. אני התעוררתי ב-6 בבוקר, ישנתי איזה 4 שעות, זה היה נורא. אני הלכתי לעזרה ראשונה במרפאת שיניים. זה ממש, ממש לא קשור עכשיו. צור, תודה רבה שצפיתם. אז אני הייתי אנדר, ואנחנו ניפגש עם בעל המראה. יאללה, ביי.